את מוזמנת לשבת, כי שלומי ואני הולכים לפנק אותך היום, בכמה מנות, וגם את תכיני, אבל קודם כל, תשבי, נעשה איזה קפה קטן ונתחיל. יאללה. הכי טרי שיש, מפולים שנתחנים על המקום, כזה לוחצים על כפתור והכל קורה. זה קורה. כן. תתכבדו, שלא תגידו שלא... שלא דואג לכם. אין דבר כזה, לא יכול. ולא לשתות. לחיים. לחיים. ג'קלין, מאיפה למד לחתוך ככה? הוא יודע, הוא יודע. הוא רואה הרבה תוכניות עם שף אבי ביטון. אתה כאילו שיחקת אותה, לא יודע, לא יודע, ואתה באת להפתיע פה בתוכנית. לא, לא, זה הגבול שלי, יותר מזה לא תראה. קיריים, תראה כפתור אחד שולט על כל העסק הזה. מעולה. חום גבוה, יופי. מתחילים במים. משהו כזה, ואני מביא את זה לרתיחה. יחד עם סויה וקצת שמן סום סום. כמו שאתם יודעים, סויה מקפיצה טעמים ומתאימה לא רק לבישול אסיאתי. ז'קלין, איזה אוכל שלומי גדל בבית? על שניצל. לא? הוא מאוד אהב שניצל ודגים. ודגים מרוקאים? מרוקאים. לא רק, לא רק. גם בשביל, אני אגיד לך, בבית אצלנו, ואמא שלי יכולה להעיד, זה בעיקר מבושלים. זאת אומרת, אנחנו... סירים כאילו? סירים. אוקיי. אתה יכול לבוא למצוא בכל זמן נתון, 2-3 סירים עומדים על הגז. בגיל מאוחר יותר גילינו את כל הג'אנק פוד למיניהם. איזה ילד היה ז'קלין באמת? מה, שובב כזה או ש... לא כל כך שובב, הוא היה מאוד שקט, אבל היו לו גם קטעים של השובביות. היינו גרים באיזה שכונה לא הכי... ושם היה חבר'ה, שהוא היה הולך גם מכות וגם... ובית ספר מה? בוא, היא עושה, היא מעדנת את הדברים. לא, אני לא מעדנת. היא מעדנת את הדברים. אני בגיל צעיר יחסית, אתה יודע, כדי לא לבלות את רוב הזמן שלי במכות וכדורגל, גיליתי את תחום האומנות והבמה. מתי באמת החיידק הזה נכנס בך? אני חושב שזה היה טמון בי מאז שאני ילד, כי הייתי, אתה יודע, מצחיק את המשפחה שלי ועושה מערכונים ועושה זה, אבל אף פעם לא חשבתי שזה א' כישרון, וב' לא חשבתי שאני אעשה עם זה משהו. אמא שלי החליטה לרשום אותי לאיזשהו חוג תיאטרון קהילתי ביבנה. שם בעצם נחשפתי לכל העניין הזה, ודי... אז בעצם התודה מגיעה לה לכישרון הזה, והיא דחפה. אני חושב שכן. אני חושב שיש להם זכות וחלק נכבד מאוד בהצלחה שלי. אבל תגידי לי, שכונה ויש כדורגל ועניינים וזה, מה פתאום חוג תיאטרון? למה לא? כן, הוא רצה? כן, חוג תיאטרון, כן. הייתי רואה מה שהוא היה עושה. הוא יושב וכותב כל מיני דברים של בבא בובה וכל מיני דברים. אה, הייתם כמה אחרונים? הייתי מחכה את בבא בובה. הוא היה מחכה את בבא בובה וכל הזמן היה יושב וכותב ומחכה אותה. כל הדברים שגדלנו עליהם. כן, איזה יופי. זה החלק שאני אוהב. זה אומר שחריפה שאני מסודר. אז ככה, במרק שלנו שמנו בעצם סויה, כוכב אניס, ג'ינג'ר, שזה סוג של חליטה מאוד בריאה, אם אתה חושב על זה. זה נורא בריא, אתה יודע, גם הג'ינג'ר, גם הכוכב אניס, צ'ילי, סויה, מעט סוכר כדי לאזן את כל העסק הזה. תמיד, אגב, במאכלים מהסוג הזה שמשתמשים בסויה, אז המליחות צריך לאזן את זה עם טיפה סוכר. שים חצי מכמות הבצל הירוק פה. חצי ובעצם זה. ובעצם זה, כמו שאמרתי קודם, זה חליטה של המרק שלנו. סלמון, את אוכלת? אוהבת? דג סלמון? שם קצת. אתה בעניין? אני פה, אחי, מה שאתה רוצה, אני באתי רעב. הציר הזה הוא ציר שירתח לנו, וייכנסו פה גם עשבים טריים ויטריות שמבושלות, אבל בטמפרטורת חדר. יכול לשים מעט יטריות פה ומעט יטריות פה. זה מעט עכשיו? זה אחלה. כן, אוקיי. והסלמון בתוך הסיר שלנו, וזה קוביות קטנות, מה שאומר שתוך 3 דקות זה מוכן. תגיד לי, בוא נדבר על מורדי, כי זה דמות מופת בעיניי, באמת. למה? כי... בכל שכונה יש מורדי כזה. לפחות אצלנו, נכון? בכל שכונה... יש את הטיפוס. תשמע, מורדי זה... כמה יצקת לתוך זה פנימה לדמות הזאת באמת? אני חושב שבסופו של דבר יש הרבה חוויות. כל הסדרה הזאת מבוססת על חוויות של אנשים, ובגלל זה היא נורא מדברת לכלל האוכלוסייה. אתה מוצא את השייכות בדבר הזה. והיופי עם מורדי, שהוא בכלל לא תוכנן להיות כזה. את אוהבת את הדמות הזאת, ז'קלין, את מורדי? לא כל כך. לא כל כך? ואת אבי את חול יותר. אהבתי אותו. אה, גבר, גבר. טוב, אני מוסיף למרק שלנו גזר, שטוף, מוכן לאכילה, מקצר באמת את כל התהליך. כוסברה, אתה בעניין? בטח. יאללה, אני אביא גם קצת כוסברה. מה שלומי הכי אוהב שאת מכינה לו לאכול? לרוב הוא אוכל רק דגים. דגים מרוקאים? דגים מרוקאים ובורקס, פטריות. בורקס בשר עם רוטף פטריות. זה ממש בתקופה של שנות ה... כן, כן, כן. ממש. אני תשמע, אני... גם שניצל ממולא לפעמים. נכון, לא אחלה. ממולא גם במה? במה ממולא? אני משוגע שניצל ממולא. עם בשר ופטריות וצנוברים. עוף, ממולא בעצמו.
ז'קלין, אז מה הסיפור של הקציצות שאת מכינה היום? מתי הכנת אותן פעם ראשונה? מה שאני מכירה את עצמי, מאמא שלי, אני קלטתי את זה מאמא שלי, למדתי את זה מאמא שלי, ואני ממשיכה. תודה שלומי, אגב, שיש לי אמא עיוורת, כן? לא. אמא הכינה מנה, ואנחנו במטבח האחורי שלנו גם עשינו מנה. מה, אתה נותן לי כאילו לזהות מה המנה של מי? לא סתם לזהות, חביבי, נראה לי שאתה לא מבין, יש פה אפילו כזה. וואו. אתה צריך לזהות, תודה ש... אני לא צריך, אני לא רואה גם ככה. יש פה כאלה שיצאו ולא מדברים, תודה, אמא כועסת, כן. בבקשה, אתה מוזמן לבוא לפה. תוכל לטעום מהדג, בבקשה. זה, נגיד, מנה בשביל אמא שלי, זה מנה חדשה. שהיא לא טעמה. שאני אפילו לא מסוגלת לי. הנה, בואי נראה עכשיו מה תגידי. עכשיו בתוכנית בישול, אין לך לאיפה ללכת. לא רע, טעים. שמעת מה אמא אמרה? לא רע, טעים. לא רע, טעים. לא רע, טעים. זה כמו להגיד למישהו, אתה נראה בסדר. לא רע, טעים. אני מבחינתי זה מעולה. צריך להתרגל. נכון, נכון, נכון. טוב, המנה הראשונה של הסלמון, במרק הכיפי והמהיר הזה עם האטריות, גזר מוכנה. אמא ז'קלין, שלומי כאן, שלומי אתה יכול לאכול, נשמה שלי, הכל בסדר, רדיו, לך על זה, לך על זה.